שם, שם. לירון. לירון, קדימה לירון, גב יד. או, יפה, עכשיו יש העברת משקל הרבה יותר טובה. כן. הלאה. אחרון ולהתחלף. קדימה. תמר, קדימה תמר. הכנה מוקדמת, תמר. יש לך הכנה, צריכה להכין את עצמך. הרבה יותר מוקדם להכין. ואז גם תספיקי להעביר משקל. עכשיו העברת יותר טוב. תכיני, תכיני מוקדם. יופי. להתחלף. בסדר? קדימה, הכנה מוקדמת. הכנה מאוחרת, תכין הרבה יותר מוקדם. הכדור יוצא, תתחיל להכין. ותעביר משקל על רגל ימין יותר. יותר על רגל ימין. המחבט צריך להיות סגור בהכנה ולא פתוח. לסגור אותו הרבה יותר, הרבה יותר מובהק. להתחלף. קדימה. בסדר? תכין, תכין. יפה, הדר. בגב יד, אפשר להגיד מושלם. שים רגל ימין קדימה ותעביר אותה. צריך אומנם הרבה תרגול, אבל מבחינה טכנית, הכנה בזמן, תפנית, רגל ימין נכנסת קדימה. אפשר להעביר עוד יותר משקל, אבל אתה עושה את זה טוב, אין מה להגיד. אין מה להגיד. טוב, יפה מאוד. בראבו. לירון, אתה יכול להגיש לזה? תודה. מספיק. אתה יכול להגיש לו מהסל, שנראה דוגמה? אתה יכול יד אחת, שתי ידיים, איך שאתה רוצה. שתי ידיים זה עדיף, כי הם כולם חובטים בשתי ידיים. כן, הלאה, הכנה, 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 והמשקל. עד הסוף. גם יד אחת שיראו. כן. זהו, תודה.